הכיסאות הקטן שלי בטורונטו, קנדה. חלמתי שיום אחד אוכל להקים מפעל כאן בארץ, בארץ ישראל. כיום אנחנו מעסיקים פה ומפרנסים כמעט 250 משפחות. ספקים וקבלנים רבים. אז בהחלט בשורה גדולה למדינת ישראל, זה בשורה לגליל, זה בשורה לכרמיאל. אני מקווה שעוד הרבה יבואו אחריך ויעשו את מה שאתה עושה. לפני 30 שנה החליט סול להקים את אחד ממרכזי הייצור. שימי לב, המרכז הזה שאתם רואים פה הוא מרכז ייצור לא רק עבור ישראל. הוא מרכז ייצור גם למזרח אירופה ולאפריקה. בהחלט הייתי אומר מעשה שהוא ציוני נטו.